כמו שהבנות בחול אומרות. So this video is sponsored by Shein. ולוג מצע יום 3. שלום. מחבקת, את כמו אבא. לא, זה מצולם לבלוג, בגלל זה אני מחבקת. בדרך כלל אני לא מחבקת אותן, סתם. זה נשמע כזה עצוב, זה כאילו אני, מה זה לא משפחתית. אני בעד, אנחנו נתחיל להתחבק. כן, אנחנו לא משפחה חבקנית. אנחנו פחות אוהבות להביע את האהבה שלנו בנגיעות. אם אני אוהבת בן אדם, אני פשוט כאילו... במעשים. כן, במעשים, בדיוק. אני עושה משהו בשבילו. למרות שאני דווקא סבבה עם להתחבק, פשוט... אני גם סבבה, פשוט... אני אף פעם לא הייתי חבקנית, למרות שאני כן מתחבקת כשאנשים באים לחבק. מה, אני לא אחבק, לא נעים. איך אתם מביעים את האהבה שלכם? בנגיעות, דיבורים או מעשים? אז האחיות שלי הגיעו הביתה. כמובן שילד לוקה לגילברט. בסוף הם יהיו ביחד, אני אומרת לכם. הוא בוגד בך, אלרום. אני אביא לכם מים, אני כזאת מערכת גרועה לפעמים. מה בא לכם לשתות? בוא לשתות קפה וזה עניינים. הכנתי עוגיות. ים ים ים. הופה, תראו אותי יפה. חמין מאימא. אתם מכירים את זה שאתם פותחים את המקפיא ואתם חושבים שיש בפנים גלידה ואז אתם מגלים שיש בפנים קציצות, במקרה הזה חמין. כמובן זה נשטף לפני. אימא למאמא, מה זה, בנייה או? לא, זה שלי. וואה, תראו את שלי. וואו, מדהים, את מקנה בציפורניים שלי. ממש כן. אין לי כלום. יש לי ציפורני ילדה בת 6. אימוש הביאה לי ספרי מוטיבציה, תרתי משמע, ככה קוראים לזה, ולפרוץ קדימה, נשים, קריירה והרצון להנהיג. תודה רבה אימוש שרואה את הוולוגים שלי ויודעת מה אני רוצה. האמת, יש לי יותר מדי ספרים לקרוא ואני עד עכשיו לא הספקתי לסיים אף אחד. כאילו אני מתחילה אחד, אני עוברת לעוד אחד, עוברת לעוד אחד ואני לא ממשיכה. אבל למה? למה? כי אני גרועה בלקרוא ספרים, אני כאילו רוצה לקרוא הכל. לא. אני, יש לי מלא ספרים שלא רוצה לקרוא, אני מתרגשת על אחד. מקסימום לוקח לי לקרוא אותו מלא זמן, את מבינה? כן, מבינה. מה באות הספר, היא לרוב לא מגיעה בהתחלה. פימו שהביאה גם מגבות מטבח, תודה רבה, למרות שאמרתי לך לא להביא. כשאת לא מקשיבה לי, סתם, אבל תודה רבה. והקערה הזאת, אש. למחזור, כמובן. וואי, המחזור שלנו מפוצץ. טוב, אחרי שחפרנו במוח, גם לי יש מתנות בשבילכן. האמת שאתן יודעות מה המתנה הזאת, כי אתן בחרתן אותה. איזה אחות אני? מושלמת. את אחורה. תודה. אוקיי. מי האחות הכי אהובה עליכן בבית? אני. אני אחות אהובה. את. סתם, אני צוחקת. ליטרלי, אין לי אחות אהובה גם. למה אתן יושבת כזה רחוק? למה הריחקון הזה? כי את במרכז. אה, כי אני במרכז. סתם. כשמיכל באה לבקר, היא באה לחדר שלנו, ואז כזה שואלת, לא, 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 ואנחנו כזה, לא, תודה, ואז היא כזה, טוב, בסדר, ואז אנחנו כזה, אה, אבל רגע, ואז היא חוזרת כזה, ידעתי שאת צריכה את העזרה שלי. אבל אני עושה את זה בצחוק. יש לי גם חיקוי של ענבל, אבל הם לא יבינו. או, תעשי חיקוי של ענבל. וואי, זה באמת חיקוי שלך. אני מחכה ככה כמה דקות כשאני שומעת אותה לרדות במדרגות, לפעמים אני סתם מתעכבות במדרגות, ואני ככה שעה כאילו על הקיר. שעה, שעה, מחכה שהיא תשים אל הלב. אני בקושי בבית, אבל יש לי חיקוי. אוקיי, ככה היא עושה. תדמיינו שזאת בובה קטנה. סטיץ', זה סטיץ', זה סטיץ'. תדמיינו שזה בובה קטנה. אוי, בול יעל, בול. אחד לאחד. למה סיוון לא הגיע? כי היא לומדת, יש לה מבחן. אה, יש לה מבחן, אוקיי, נסלח לך. אבל בוא נעשה חיקוי של סיוון. סיוון, אם את רואה איזה זה החיקוי שלך. יעל, אני למדתי לספור את כל הימים בספרדית. את רוצה שאני אגיד לך לא? בכל זאת. בניאנה, אין לי מושג מה אני אומרת. יש לי עוד חיקוי של סיוון. יאללה. צילי מהחדר. אוי, זה חיקוי של כולכן. זה ליטרלי, כל אחת מאיתנו, צילי מהחדר. נראה לי אני היחידה שלא אומרת צילי מהחדר. כשגרתי בבית, לא הייתי צועקת צילי מהחדר, הייתי אומרת, בואו לחדר שלי. אני תמיד הייתי רוצה שאו שאני אבואו לחדר שלי, או שהם יכניסו אותי לחדר שלהם, ואני כזה, נכון, את רוצה להיות איתי? לא, צילי מהחדר. החבילה הפעם קטנטונת.
אני אשב באמצע, כי אני הכי חשובה כאן, סתם. הוולוג הזה הוא שיתוף פעולה ביחד עם שיין. יש להם עכשיו קולקציית אביב, כי איך יודעים שבא אביב מסתכלים... ופתאום קיץ, פתאום קיץ, יש חורף ואז קיץ. נתתי לאחיות שלי לבחור כמה פריטים מהאתר, ונעשה מדידות, עניינים, תגידו את הדעה האמיתית שלכן על המוצר, אם זה טוב, אם זה רע. איך הם הצליחו בחבילה כזאת קטנה להכניס את כל הבגדים? אימא לס, שוקים. מה זה? מה? תראי, הם הכניסו הכל. אני עושה לכם ASMR. נכון, זה כיף. הנה. אני צריכה להיות בשקט, ללחוש. יהיה לא אוהבת. האמת, את בסדר. סקנצ'י? כן. מהמם. נכון, זה היה ASMR טוב. נראה לי שבמקום שנערה כזה אחד-אחד, פשוט ישר תמדדו את זה. יחתי, תרימי! הדוגמנית הראשונה שלנו היא יעל מצוב! וואו! אוקיי, המכנסיים יושבים עליי טוב. זה מכנסיים שהם קצרים, זאת אומרת לגבוהות, לא הייתי ממליצה להזמין. החולצה ממש אהבתי אותה. צריכה ללכת איתה ללב סדר. עכשיו, החולצה יפה, פשוט לא הייתי מתאימה לזה. לא, זה ברור. תדרגו! לא, לא לדרג. תגידו, אהבתם או לא. אני אהבתי. סבבה. כן, זה לא משנה. לא אכפת לי בדעה של אחרים. לא מכאן, מה לשאיר. לא, תכלס את צודקת. לא, בלבוש. הדוגמנית הבאה, ענבל מצוב. אז יש לנו כאן את החולצה, שליטרלי זה הסטייל שלך. המכנסיים זה מברשקה לשואלים. נעלי בית, שם אישיים גם. זה קריסמס כזה. יש כאן כובעים חמודים, זה נעים. אני הולכת, וזה כאילו זה לא נופל עם הרגל. אבל זה לא עכשיו איכות מטורפת, אל תצטרך. תצפו שזה יהיה וואו. 30 שקל. זה שקוף קצת. אבל בעיקרון גופיה מתחת זה אחלה, אבל זה רגע, מישהו הקטע. דופק בדלת. מי זה יכול להיות? טם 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 טם. שלום. תמשיכי. אוקיי, מכנסיים. נוחים. וואי, המכנסיים אני חייבת להגיד שממש אהבתי. יש לנו כאן את החולצה. אני ממש אוהבת אותה, היא ממש מושלמת. זאת לא החצאית שענבל בחרה, זאת החצאית שיעל בחרה, ופשוט זה לא עולה על יעל. יהיה לי 1.61 מטר, אני 1.51 מטר, אני ממש פתית, אז כאילו כל דבר שהוא טיפה קטן להן, מתאים לי. מה שכן, היא ממש כאילו, אם מתכופפים קצת, זה רואים... את יכולה לשבת? בדקת את זה? כן, רואים הכל. וואה. אני אישית לא הייתי ממליצה על החצאית. חצאית הצילומים כאילו. זה הלוק ללב. לסדר מבחינתי. בדרך כלל החולצות המכופתרות שלהם... זה שקוף? זה שקוף, פשוט לא באור הזה. זה נעים. כן, זה האמת אני ממש... יש לי כזה בשחור. ענבל הולכת לנשף. זה בד ממש נעים, מרגיש כאילו משי, למרות שזה לא באמת משי. אשכרה משהו שיושב עליי, או לא עכשיו סמיכה עליי. זה החלטתי ללכת קצת כנגד מה שאני בדרך כלל, כי זה ורוד כזה עם פרפרים. וואי, נכון, נראה לי פעם ראשונה אני רואה אותך עם ורוד. זה נותן לי וייב של קיי-פופ כזה. זה יושב עלייך ממש יפה. כן. אני אישית לא אוהבת בדים כאלה, כי זה גורם לי ממש להזיע. כן, זה חם. רגע, זה מחובר? אומייגאד, זה חולצה אחת! ניסיתי לדמיין אותי ללבש את זה, ואמרתי, אני גם ככה מתחילה קצת כזה לצאת מהאזור לחוץ, וזה מה שנמצא לאן אני ללבש את זה. גרל, תלבשי מה שאת רוצה! Give a beep on people! כנסי אלינו! או, גרל, וואו! חיכו של ענבל! תיזהרי, מצליח. זה מזל תאומים. המזל שכולכם הייתם רוצים להיות בו. מהחיות שלי, יש להן את המזלות. אחים שוגעים. בדיוק. מכל המזלות. מי שמבין במזלות יודע על מה אני מדברת. אני לא כזה מבינה במזלות, אבל שמעתי מספיק כדי לדעת. ענבל. מושלמת. מזל הקרב. יש כאן מזל הקרב. אוקיי, מה המזל שלכם? תגידו לנו בתגובות. אני עם אוזניים, אני כאילו אין לי בעיה, אני מסתדרת עם כולם. היא מאזנת אנשים, היא בעצם פותרת ריבים. זה מה שאומרים עליה. האמת שזה די נכון. זה ממש נכון. בחרתי ירוק כי זה מבליט לי את הידיים קצת, ואני אוהבת את הצבע, וזה מתאים כזה איכשהו למזל תאומים. היו עוד צבעים. אבל אני גם בדרך כלל לא כזאת של מזלות. פשוט אני אוהבת לקרוא ולהגיד לאבא זה לא נכון. האמת החולצה הזאת ממש יפה. ויעל וסיבה
יפן, הן תאומות והן מזל תאומים. שתבינו שאני מצליחה לשרוד איתן, סתם. אגב, שתדעו שאבא שלנו הוא מזל סרטן, ואומרים שמזלות סרטן הם אנשי משפחה, וזה נכון. וואלה. ואמא שלנו מזל דגים. אני לא מבינה אנשים שאומרים, אי אפשר להסתדר עם מזל הקרב או מזל תאומים. שייד. אני חושבת שכל אחד שונה. מזל הקרב פשוט לא סובלים בולשיט. בגלל זה קשה להסתדר איתנו, because we're saying the truth in your face. אוקיי. האמת שכן יש דברים נכונים ששמעתי על מזלות, שאמרתי, וואי, זה באמת דומה לי. אבל גם יש הרבה דברים שאני אומרת כזה, פחות. הבנתי שתדעי לך שצריך ממש להסתכל על כל הלוח. כן, כן, ואיפה, והירח איפה היה. כן, בדיוק. כאילו, יכול להיות שאני עם אוזניים, אבל יש לי גם עוד כל מיני, יש לי קצת עקרב, קצת זה. אתם זוכרות שלאחרונה היו כתבות בשנים האחרונות של יש מזל נחש או משהו, שנכנס ומחליף את תאומים. לא יודעת. תגידו לי אם אתם מאמינים במזלות. אני לא סגורה על עצמי, כאילו אני לא מבינה בזה מספיק, לא חקרתי מספיק, אז אני לא רוצה סתם להגיד. כאילו לא כל מי שנולד בנובמבר עכשיו הוא מתנהג. אוי, זה כל כך מזל הקרב להגיד דבר כזה, סתם. זה ההולקניות שלנו, הולקניות! קניתי קריות. הסרטון עליהם מחר, איך זה ממוסחר. סתם. מעברר אנושי, אלרום ומיכל. מה רציתי לומר? אוי, זה ממוסחר. כל הפריטים שהראינו, אז קישורים בתיבת מידע למטה. כמו תמיד יש את הקוד קופון שלי שהוא תמיד תקף, זה פשוט מיכל באנגלית. זה מקנה לכם 15% הנחה וזה מכל מחיר. משתלם לכם רק עד 500 שקלים, כי מעל זה עדיף לכם לקחת קופון אחר ולא את שלי. אומרת לכם באמת, אני לא מרוויחה מהקוד קופון הזה, אז כאילו תרגישו חופשי להשתמש בו. בבקשה, עופו לי מהבית. סתם. שלום. אבא שלי הביא לי טלוויזיה ויד שנייה. הטלוויזיה הזאת אז היא יותר קטנה, קשה לי לראות איתה בגלל שאני במילה לא רואה טוב, אז היא קצת יותר גדולה ממה שהבנתי. אומייגד, לא רואה זה טוב. רגע, זה ייכנס לתוך זה? אופה! זה אפילו קטן. זה נראה הרבה יותר טוב. כן. עכשיו אני אצליח לראות. מה? יש בזה סמארט. טלוויזיה חכמה. כן, אשכרה. אומייגד. האווירה האהובה עליי. החלטנו שאין לנו כוח להישאר בבית. ובא לנו לטייל קצת, אז עכשיו אנחנו באוטו, נוסעות לנו לרחבל בחיפה. נראה לי שקוראים לזה רכבל, משהו כזה, אם רוצים להגיד את זה בעברית תקנית. הגענו לנקודת תצפית. היא מדברת. The lookout is named San Francisco, a twin city of Haifa. San Francisco? And is one of several lookouts stretching along the sixth view standing. אפשר לשנות לעברית. שלום וברוכים הבאים למצפור סן פרנסיסקו. שלום כבר. יואו, איזה נוף מהמם. הנה, זה הרכבל. יש לי פחד גבהים האמת. יואו, הנוף הזה מדהים ברמות. זה מזכיר לי את הרכבל שהיה בגיאורגיה. שלום טוב, מה קורה? אנחנו הולכות כבר 100 שנה ברגל. אנחנו הולכות אולי 10 דקות גג בלחץ רבע שעה. בשבילי זה מלא זמן. כל זה רק בשביל לראות עוד תצפית שיש בדרך. הגענו! או מיי גאד, מה זה היופי הזה? אתן קולטות? אתן מכירות את זה שעושים יום אחד, כל זה יהיה שלך. אוקיי. אני מביאה לך את זה מתנה. 30 שקל! בדוק. ממש לא, אם כבר 30 מיליון שקל. אני כל כך לא בכושר. אנחנו היינו שם ליטרלי 5 שניות, ועכשיו צריך לחזור את הכל. ואני בג'ינס! הייתן אומרות לי, הייתי מביאה בגדי ספורט. תעשי שפגאט. אני אוהבת את זה שאת מתלהבת עם השפגאט. מהממת, וואו, מדהים. כן. אני לא עושה משהו שאני רוצה. אל תנסו את זה בבית. זהו, נראה לי יש לי את זה. איך קוראים למסלול הזה? סטלה מאריס. אנחנו ממשיכות בטיול, ממש שביל ישראל עשינו לנו כאן. דרך אגב, ענבל עשתה את שביל ישראל. ממליצה בחום. כמה חודשים זה היה? זה חודשיים. יפה. רק חבל שלא באתי בהתאם, אבל לא נורא. ממש יפה. אין, ארץ ישראל מהממת. רק שלא באתי במוד של טיול, אז אני די עייפה. די הכרחנו אותך להיות במוד של טיול. כן. הם אמרו, יאללה, מיכל, בואי תזרמי איתנו. אני כזה, אוקיי. תזרמי. בואי. יו, זה כזה רומנטי. יש שם זוג חמוד שיושב על העץ. והגענו ליעד. אופה.
איזה גמישות. סיימנו את הטיול שלנו, אנחנו עכשיו בדרך הביתה. אין עוזבות אותי. לא, בבקשה. אם אתם נהנים בינתיים מבלוג מצע, אתם מוזמנים... לשם לערוץ, לעשות לייק, ולהפעיל את הפעמון. ולהגיב בצע. אני אוהבת מצות. האמת שגם אני אוהבת מצות. תודה רבה. טיפ הניקיון הפעם הוא של הילה כהן, והיא רשמה שאם יש לכם יותר מדי מטלות וניקיונות, אז קודם תתחילו מהדבר שהכי קל לכם, ואחר כך בעצם שאר הדברים יתחילו לזרום לכם, ותהיה לכם מוטיבציה לסדר גם את הדברים היותר קשים. תכל'ס זה טריק ממש טוב, אני גם אוהבת להשתמש בו. אז אנחנו ניפרד מכם, גם אני אפרד מהן, אז... אז אל תשכחו לחייך. מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!